שלום לכם מהכנסת, אנחנו כאן עם עדכון חדשות כלכלי של ערוץ 99, ערוץ הכנסת ודה מרקר. שלום פרופסור אבי בן מסעד, בכל שנה מתפרסמים הנתונים המקוממים הללו. אנחנו מתעסקים בזה יומיים, מתעצבנים עד לשנה הבאה, ואני מניח שכך גם יקרה עכשיו. כנראה, תראה, אין ספק שיש אישים במערכת שמקבלים שכר שלא הולם את, את תרומתם למוסד שאותו הם מנהלים או שבו הם פועלים, וזה דבר שראוי לתיקון. אני רוצה לעמוד על שתי בעיות מרכזיות שהן כלליות יותר ונוגעות לשכר המופרז. קודם כל, אם נשים בצד את האישים הייחודיים שמרוויחים הרבה, נסתכל על קבוצות שמרוויחות הרבה, ופה אנחנו רואים דבר מאוד מובהק. עובדי המונופולים הממשלתיים, למעשה הם הבעלים של המונופולים האלה, והם מחלקים לעצמם שכר מופרז. אם נסתכל על עובדי הנמלים, על עובדי חברת החשמל, יש מי שאומר, אגב, אני שומע, שזה טוב שיש עובדים במשק שמרוויחים כל כך הרבה, אבל זה בא על חשבון מישהו. הרי זה יתבטא בסופו של דבר בחשבון החשמל שישלמו גם בשכונת התקווה וגם בקטמונים. זה אחד הדברים שמגדילים את אי השוויון. אבל לב הבעיה הוא במבנה השכר בשירות הציבורי. זה מבנה שכר עקום שנבלע טלאי על טלאי, וכל קבוצה שיש לה לחץ ויכולה להשפיע על המערכת יותר, מקבלת יותר, ולא לפי תרומתה. הגיע הזמן שנאמץ רפורמה משמעותית במבנה השכר בשירות הציבורי. פרופסור עומר מואב, אתה שימשת כיושב ראש הוועדה המייעצת לשר האוצר יובל שטייניץ. ושוב מקומם לראות את הנתב בנמל אשדוד שהרוויח 77,000 שקלים, מנהל בחברת החשמל עם 64,000 שקלים, וממונה על תכנון בתעשייה האווירית עם 95,000 שקלים בחודש. אז מה צריך לעשות? תראה, זו שאלה קשה. אני חושב שזה מובן מאליו שזה משהו לא סביר, ומובן מאליו שזה על חשבון הציבור בישראל, שזה מגדיל פערים. ואגב, צריך להדגיש, עובדי הנמלים, שכפי שאמר נכון פרופסור בן בסט, לא רק שהם השתלטו על המונופול ולכן לוקחים לעצם שכר גבוה, הם גם נהלים אותו בצורה מאוד לא יעילה. יש פה בזבוז כספי ציבור אדיר, אנחנו משלמים את זה. הזכיר פרופסור בן בסט את חשבון החשמל, אבל עלות נמלי הים באה לידי ביטוי בכל מוצר שעובר דרך הנמלים. כלומר, יוקר המחיה בישראל קשור קשר הדוק לנתונים העגומים האלו. אני רוצה רק כדי לסבר... כלומר, לחוסר התחרות בנמלים, בחשמל, במונופולים... לחוסר היעילות, לחוסר היעילות ולבזבוז הכספים ולשכר הגבוה ולתנאים המושחתים. מיד לאחר הבחירות, הממשלה החדשה תידרש לקיצוץ של 15 עד 20 מיליארד שקלים בתקציב המדינה. ממה ניתן לקצץ? אני חושב שיש הרבה ממה לקצץ. כמובן צריך לזכור את שורש הבעיה, זה שהממשלה שוב פיזרה צ'קים בלי כיסוי. התקציב מוגבל לשנה מסוימת, אבל מותר תמיד לקבל החלטות לגבי העתיד. ואז מגיע העתיד יום אחד. זה משהו ש... ואז צריך להתחיל לשלם את כל התוספות השכר שהובטחו ונחתמו בתקופת כהונתה של הממשלה הנוכחית. צריך להדגיש. בעלות של כ-15 מיליארד שקלים. האם צריך לקצץ בשכר בשירות הציבורי? תראה, לא תהיה ברירה לדעתי, אלא לקצץ בשכר בשירות הציבורי. אני מקווה שהקיצוץ יעשה בצורה נבונה, לקחת מאלו שיש להם הכנסה גבוהה ולא לפגוע בחלשים. פעם אחרונה שנעשה קיצוץ כזה, זה היה מול ההסתדרות. ההתעקשות של ההסתדרות, אגב, הייתה בדיוק לעשות ההפך, לקחת את זה מדמי הבראה, שהתוצאה הייתה שהחלשים במגזר הציבורי שילמו יותר מהחזקים. יהיה צורך לבטל חלק מהתוכניות המדיבות. יהיה צורך, הוא צורך שבלי שום קשר צריך לעשות, לקצץ בתקציב הביטחון הבאמת מופרז, עם המון המון שומנים, יש איפה לקצץ. פרופסור בן מסעד, לקצץ בשכר של עובדי השירות הציבורי? תרשה לי קודם להציג את האבחון של הבעיה כמו שאני רואה אותו, ומזה גם ינבעו ההמלצות. תראה, אנחנו נמצאים במצב שיש לנו שתי בעיות, שהפתרון של כל אחת מהן עומד בעצם קצת בסתירה לבעיה אחרת. מצד אחד, יש לנו גירעון אדיר בתקציב, ואי אפשר להשלים איתו. חייבים לקצץ ולרדת ל-3% מהתוצר. אז צריך בעצם או לקצץ הוצאות, או לעלות מיסים. מצד שני, המשק נמצא בהאטה כבר 7 רבעונים רצופים, רבעון אחר רבעון, קצב הצמיחה איטי יותר. אז אם בעצם אנחנו נקצץ הוצאות או נעלה מיסים, אנחנו עלולים להחמיר את ההאטה. אני חושב שצריך לתת עדיפות לעמוד ביעד גירעון שלא יותר מ-3%. אבל יש השלכה לסתירה הזאת איפה כדאי לקצץ. תראה, כאשר מעלים הוצאות, זה פוגע בפעילות יותר
סליחה, כאשר מורידים הוצאות, זה יפגע בפעילות יותר מאשר כאשר מעלים מיסים. ולכן אני הייתי בוחר תמהיל שיחסית נעלה יותר מיסים, ונקצץ פחות בהוצאות. איזה מיסים אתה מציע לעלות? לעלות את המע"מ? אני אומר משהו שנשמע כמו סיסמה, אבל אני חושב שהוא חשוב מאוד גם ליעילות הכלכלית וגם לצדק החברתי. לפני שמעלים מס כלשהו, צריך לבטל פטורים ממיסים. תשמע, יש פה הרבה קבוצות לחץ שנהנים מפטורים. פטור ממס על קרנות ההשתלמות למשל? בוודאי, אתה יודע מה שמהפטור הזה נהנים רק 37% מהעובדים. רק 31% מהעובדים ממעמד הביניים. ובמיוחד אלה שיש להם הכנסה גבוהה במיוחד. נראה לך שממשלה, הפטור הזה, מה השווי שלו? כ-2 מיליארד שקלים. 2.5 מיליארד שקלים מדי שנה, כן. נראה לך שלממשלה החדשה יהיה כוח פוליטי לבטל פטור כזה? אני חושב שזה לא בעיה אם נראה לי או לא נראה לי. הם צריכים לעשות את זה. ומי שאין לו את הכוח לשנות את מה שצריך לשנות, שלא ילך לפוליטיקה, שיבחר לו מקצוע אחר. בפוליטיקה לפעמים צריכים לקבל החלטות קשות שמתחייבות מהמצב. אגב, זה לא הפטור היחיד, בוא נעשה צדק, יש גם פטורים גדולים לחברות. למשל, היצואנים נהנים, זה הסקטור שהכי מרוויח במדינת ישראל, ומשלם מס חברות הרבה יותר נמוך מאחרים. מס החברות שהם משלמים זוכה להטבה של 5.5 מיליארד שקלים, ואגב, זה יגדל בשנתיים הקרובות ל-7 מיליארד שקלים מדי שנה. או למשל הפטור ממע"מ פירות וירקות, או למשל הפטור ממע"מ באילת. אין הצדקה לפטורים האלה, זה פשוט נענו פה לקבוצות לחץ.